אוקיי. אז בוקר טוב לכולם. אני טלי תמיר, מנהלת התוכנית לאוצרות של הטכניון. ואני שמחה שכולכם כאן הגעתם הנה ליום עיון. אני מברכת את מעיין ולאה שיזמו את היום עיון הזה והובילו את התכנים שלו. ואני רוצה להגיד כמה מילים לפתיחה. ואני רוצה להתחיל באמת באיזושהי תחושה שלי אישית לגבי מה שאני מרגישה או מה שאני מכנה בינתיים ביני לביני כמשבר בעולם האוצרות והאומנות. רוצה לומר שדווקא על רקע, אני אומרת את זה על רקע תחושה של איזה מין התפתחות או צמיחה מוגזמת ומועצמת של כל המרכיבים של עולם האומנות. שלא לדבר על יריד צבע טרי, שהייתי שם כבר פעמיים. ואני רוצה לומר, לדבר למשל על כל מושג המוזיאון שצומח מעל ומעבר. הנטייה הזאת להגדיל כל הזמן ולהכפיל את שטח המוזיאונים ולשלש את שטח המוזיאונים. מספר בתי הספר לאומנות, מספר הבוגרים של בתי הספר לאומנות, מספר הקורסים לאוצרות, מספר האוצרים שיוצרים וכל הזמן זורמים בשוק, הפופולריות של המקצוע הזה. כל הצמיחה וכל הגאות הזאת שלכאורה יכולה להיות ביטוי של חופש, של עצמאות, של התפתחות, בעיניי היא איזשהו נורה אדומה ואיזשהו מעורר בי איזשהו חשד. אני שואלת, אני רוצה להציב בפתח היום העיון הזה את השאלה, האם זה באמת טוב לאוצרות? האם זה באמת טוב לאומנות? האם זה באמת טוב לאומנים? אני חושבת שזה שאלות מאוד חשובות, ואני חושבת שהגיע הרגע הנכון של עולם האומנות ושל האוצרים לחשוב מחדש את כל מערכת היחסים הזאת, ולהגדיר מחדש את מערכת היחסים בין אוצר לבין אמן, בין מוזיאון לבין אמן. אני חושבת שיש פה איזה סימנים של היסחפות לסוג של מגה אירוע, שהוא בעצם מטשטש את הגבולות ומטשטש את הדיאלוג ומטשטש את ההבחנות ומטשטש את המתח שאמור להזין את המערך הזה והופך את הכל לאיזה מין סוג של, כמו שאומר גידה בור בספרו על חברת הראווה, לא זו בלבד שהיחס לסחורה נעשה גלוי לעין, אלא שאין רואים דבר מלבדה. אני קיבלתי גם הרבה מיילים מתלמידים שלי, מכל מיני קורסים, כמה הם רוצים שאני אלך לצבע טרי ולאירוע, וכאילו שזה מין האירוע החשוב, האירוע האוצרותי החשוב ביותר. אני רוצה כאילו להחזיר את הדיון הזה פה, דרך הדיון על חופש ועל עצמאות ועל אוצרות פואטית ועל אוצרות עצמאית, באמת לאיזשהם יוזמות יותר אינטימיות ויותר דיאלוגיות בין אמן לאוצר, תוך כדי אחריות ונאמנות לאומנות ולמקום החתרני שלה. ואני רוצה לפחות להעמיד את השאלות האלה בבסיס היום הזה, וכמובן שאחר כך מעיין ולאה ימשיכו את הדיון למקומות שלהם. אבל דבר נוסף, אני מרגישה סימני המשבר הזה בעיניי הם לא רק בגדילה האבסורדית הזאת של המושג מוזיאון, לא רק בזה שהמוזיאון הפך להיות פסל בפני עצמו וכבר התחולה שלו היא כבר חסרת משמעות, שזה לדעתי מוחק את האומנות ומאיים עליה, אלא גם בגלל שאני חושבת שהאומנות היום עושה בחוץ, במרחב הציבורי ובמרחב האורבני, את מה שהיא לא יכולה לעשות בתוך המוזיאון. זה מין יציאה של האומנות, או גל נוסף של האומנות, אחרי שהיה גל ראשון בשנות ה-70 של אמנות אדמה ואמנות הגוף, עכשיו יש אמנות העיר, אמנות האורבניות, שיוצאת לעיר, יוצאת לחברה, יוצאת לאתרים, ועושה שם פעולות שלא יכולות לעשות בתוך המוזיאון. במקביל, האומנים עצמם מתארגנים מחוץ לממסד, פותרים את עצמם מהגלריות, פותרים את עצמם מהמוזיאונים, וגם פותרים את עצמם מהאוצרים.
אני, רק אתמול קראנו בעיתון שיעקב מישורי עשה תערוכה בלי טקסט אוצרות, בלי עוצר, ויותר ויותר אנחנו רואים את הניסיון של האומנות לחשוף את עצמה ולוותר על המעטפת האוצרותית. כל הסימנים האלה הם סימנים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם, אבל אנחנו צריכים לתת עליהם את הדעת, ואנחנו צריכים לראות למה הם קוראים ומה המניע שלהם. ושוב אני אומרת שאני מקווה שהיום עיון הזה באמת ינסה גם להגדיר מחדש את מערכת היחסים הזאת, שאני חושבת שהיא זקוקה להגדרה מחדש ולתובנות יותר מדויקות, כי יש איזה מין מין אווירה, מידת הסחורתיות ומידת האירוע, המגה אירוע של האומנות, אני חושבת משתלט ומאפיל על החופש שלה, ומבחינה זאת האומנות איבדה את החופש כיוון שהיא השתאבדה למגה אירוע. וסביב המקום הזה, שהוא בעיניי מקום של פצע, מקום של בעיה, אני מקווה שנצליח לחנך כאן דור של עוצרים, שלפחות גם אם הוא ישתף פעולה עם הדברים האלה, שכמובן אנחנו לא יכולים לצאת נגדם, כן? כמובן זה חלק מעולם האומנות, ממנגנון של אומנות, ממנגנון של כסף, של קפיטליזם, אבל גם אם לא נוכל לצאת נגדם, לפחות אני הייתי רוצה לחנך פה דור של עוצרים שהוא מודע לבעיות האלה, הוא מודע להבחנות האלה, ורואה באמת איפה החופש שלו ואיפה האופציה הפואטית שלו כעוצר, לשמור על המישור הזה מפני האיום של אובדן החופש. ואני מזמינה את לאה ומעיין. בעצם נקודת המוצא של היום עיון הזה היא איזושהי סוג של הזמנה לעוצרים להשיב על שאלות שקשורות בנאמנות, בעצמאות, באידיאולוגיה תרבותית. אבל בפועל מה שאנחנו מקוות לעשות דרך היום עיון הזה זה בעצם לאפשר לחשוב בכלל באופן אימננטי על המשמעויות של המונחים האלה. ולא רק לחשוב באופן אימננטי על המשמעויות של המונחים האלה, אלא בעצם גם לשאול מה אומנות, כן? מה אומנות מזקקת, מה היא מנסחת, מה היא מהדקת, מה היא פורמת, מה היא מבנה מחדש ביחס למונחים האלה, שגורם לנו להבין את המונחים האלה באופן אחר, כן? כלומר, איך אומנות יכולה לגרום לנו להתבונן מחדש על שלושת המונחים האלה. ואולי קודם כל כדאי להתחיל ולומר שגם עצמאות וגם נאמנות הן בעצם הבניות אידיאולוגיות. ולא רק שהן הבניות אידיאולוגיות, הן מקבלות משמעויות שונות בתקופות שונות, בתרבויות שונות. כן, אם אני חושבת גם אפילו מאוד באופן אינסטינקטיבי על ההיסטוריה של עצמאות או על ההיסטוריה של נאמנות, מהר מאוד אני יכולה לזהות שורה של עוולות אלימות שנעשו בשם המונחים האלה, כן? אם חושבים על עצמאות ביחס לתרבות מערבית, אם חושבים על נאמנות ביחס לתרבות מוסלמית, כן? כלומר, המשמעויות בכלל של המילים האלה הן לא משמעויות קבועות, יותר מאשר שאפשר להבין אותם כאיזשהו מונח מונוליטי שבעצם ניצב בפני עצמו מהדדות יחסיות, כן? עצמאות ביחס למה, כן? נאמנות למה. ולא רק שהן יחסיות, נדמה שההבנה שלהן תמיד עוברת דרך איזשהו מנגנון דינמי של מסעים ומתנים, כן? מה אני מוכנה, על מה אני מוכנה לוותר כדי להיות עוצרת עצמאית? על מה, איזה מצעים אני מוכנה לנקוט בעצם כדי להישאר נאמנה לעיקרון כזה או לעיקרון אחר שלי? ואולי גם חשוב להכניס לתוך הדיון את ההבחנה בין חופש לבין רטוריקה של חופש, כן? מתי אני מדברת על חופש? האם אני מדברת על חופש בתוך איזושהי מערכת כללים היררכית? האם אני מדברת על אוטונומיה בתוך איזשהו מערך של מנגנון שליטה שמגן על הגבולות שלו ומאפשר לי לדבר בתוכו על אוטונומיה? ואחד המחשבות שעולות מתוך ההתבוננות על מה זה בכלל עצמאות, עולה בצורה נורא מעניינת אם חושבים על העברית. ובמובן הזה, ההצעה הזאת של היום עיון הזה רוצה בעצם לבדוק את האפשרות לדבר על המונח הזה של עצמאות לא רק דרך יחסים בין סובייקטים למוסדות, לא רק בין יחסים בין סובייקטים לסובייקטים, לא רק דרך איזשהו מערך של יחסי כוח, אלא באופן נורא מעניין, תשימו לב שהעברית, העצמאות היא מכילה גם את הסובייקט, כן? היא מכילה גם את העצמי, אבל למעשה העצמאות מכילה גם את העצמים, כן? את האובייקטים.
ואולי היום עיון הזה יכול לאפשר לחשוב מחדש על היחסים הסבוכים האלה שבין העצמים, שבין האובייקטים לבין בני האדם, כן? האם אנחנו מוכנים בעצם לאפשר לאובייקטים קיום עצמאי, כן? האם אנחנו מוכנים להתבונן על אובייקטים שלא דרך נקודת מבט אנתרופוסופית, כן? להניח איזושהי עצמאות לאובייקטים עצמם. האם אנחנו מוכנים להניח שיהיה איזשהו קיום לאובייקטים מחוץ לאיזושהי תודעה אנושית, כן? ואם חושבים על קאנט בהקשר הזה. ובמובן הזה, היום עיון הזה רוצה להציע לחשוב על המונחים האלה של עצמאות ושל נאמנות דרך התבוננות ביצירות האומנות עצמם, כן? מה מידת הנאמנות, מה מידת העצמאות של עבודות האומנות עצמם? זה בערך. אז אני רק אנסה לתאר את המהלך שככה, ניתן לכם איזשהו מושג על מה המהלך שאנחנו מנסות לייצר ביום העיון הזה דרך הדוברים השונים, שהוא מהלך בלתי לינארי בעליל, והוא בנוי מכל הזמן הסתרכויות ביחס לשאלה המרכזית הזאת של עצמאות וחופש בהקשר לעצרות ואמנות. רק כדי שנדע את המבנה, אז יהיו לנו בכל פעם שתי הרצאות. מדי שתי הרצאות אנחנו נפתח את הבמה לדיון. הדיון יתחיל בתגובה כלשהי שהכין או הכינה אחד הסטודנטים או הסטודנטיות בתוכניות לעצרות שנמצאים כאן. ואחר כך אנחנו נפתח את הדיון לשאלות. יש לנו בעצם חצי שעה, חצי שעה, חצי שעה. שהדיון הוא מאוד חשוב בעינינו. וגם נעשה הפסקות מדי פעם. אז באמת השאלה הזאת, כמו שטלי אמרה בהתחלה וכמו שמעיין אמרה עכשיו, אנחנו כולנו מלמדות בתוכנית שטלי מנהלת אותה, ובעצם, וגם נעמי שתתחיל את הדברים. וזו שאלה, אלה שאלות שבעצם מטרידות אותנו מדי יום, גם אל מול הסטודנטים וגם אל מול הפרקטיקה שלנו. ואני חושבת בסופו של דבר, השורה התחתונה הזאת של הבחירה בחופש, הבחירה בעצמאות, ועד כמה שהיא בחירה אינדיבידואלית ועד כמה שהיא באחריותו הבלעדית של הבוחר. בעצם אף אחד לא נותן לך את זה, אתה בוחר בזה, ואז אתה מתחיל להבין את ההשלכות של זה. שכל אחד מהדוברים בעצם, שוב, אם לסרטט את המהלך הזה, בחר להגיב באופן אחר לשאלות שהצגנו. אז למשל, נעמי אביב, שתתחיל את ה... תפתח את הכנס. ההרצאה שלה בעצם תרצה למפות איזושהי הצעה להתבוננות על ה... על האוצרות העצמאית עצמה כמעשה פואטי, או יותר נכון על האפשרות הפואטית של האוצרות כמרחב החופש שלה. אחר כך נועה סימבליסט ידבר על באמת על רטוריקה של חופש ועל היחסיות של המושג הזה במערכות היחסים השונות וביחסי הכוחות, יותר נכון, השונים שקיימים בפרקטיקה האוצרותית. בהמשך לזה, רן קסמי אילן ידבר על היחסים שבין ממסד אומנותי לבין החברה שבה הוא פועל ועל סוגיית האחריות הציבורית, אפרופו השלכות של אותה מידת חופש והסט הערכים שמתלווה לפעולות אומנותיות, חברתיות וביקורתיות. לאחר מכן אבי לובין, ההרצאה שלו בעצם תפגיש בין מושג ופרקטיקה איכשהו במעשה האוצרותי ותתייחס למידת מה שאנחנו קוראים לו החופש האמנותי שהאוצר לוקח לעצמו ובעצם מה ההשלכות של זה. סוגיות נוספות שיעלו בהרצאה הזאת וקשורות באופן אימננטי לשאלה של העצמאות והחופש הם הסוגיות של מעמד המחבר או סוגיות של האוטונומיות של התערוכה כמעשה אוצרותי. מעיין שף תמקם את הדיון באותו מרחב קונפליקטואלי של אמנות מעורבת חברתית או פרקטיקות חברתיות שדורשות השתתפות מסוימת, פעילה של הקהל. ובסוף דוקטור איברהם, שאני לא רואה אותו עדיין, יציע איזשהו מודל עכשווי של עוצרות שלמעשה, אפרופו מה שמעיין אמרה, מנסה להיפטר או להשתחרר מהאובייקטים לטובת איזושהי התרחבות
של מנעד האחריות הזה של האוצר, או של מנעד תחומי העניין, או של מנעד הדברים שהאוצר נדרש אליהם, לטובת מכלול החיים במשמעותו הרחבה ביותר.